אחד הדברים הכי קשים לעשות זה לא להציע פתרונות. קשה, נכון? ובטח הרבה אנשים ששומעים אותי, ועוד פעם אני אגיד, במיוחד גברים, יגידו, טוב, אחי, מה הקטע? ואני חושב שעד שאנחנו לא חווים את המשמעות הזאת, באמת, או שחווינו את זה גם בתור מי שנכנס לבור, או מי שהיו איתו בתוך הבור, של כמה עוצמה וכמה טרנספורמציה, ובאמת ריפוי אמיתי יש, שמישהו רק נשאר איתנו בכאב, בקושי, ולא מנסה ישר לשלוף אותנו החוצה, כמה שם קורה השינוי האמיתי. אני יכול להגיד שבשבע שנים האחרונות הבנתי כמה כוח יש בלהיות עם מישהו בתוך הבור, שיהיו איתי בתוך הבור, כי אני מאמין שהתשובות הן בתוכנו. אני מאמין שיש בנו את הידיעה, את הכוח, את העוצמה, שהנשמה שלנו יודעת באמת בסוף מה צריך לעשות. כי אם מישהו לא ביקש ממני עצה, אז למה שישר אני אבוא ויביא לו עצה? אני רק מזמין אתכם לראות שבפעם הבאה שמישהו או מישהי מביאים לכם איזושהי בעיה שהם חווים או איזשהו כאב שהם חווים, רק תסכימו להיות אתם בתוך הבור. ואז תראו כמה מרחב של טרנספורמציה, שינוי וריפוי יהיה גם להם וגם לכם.